יש כאלה שואלים אותי שביוטיוב זה מביך כאילו להצטלם ולרקוד וזה, ואני לא מתביישת מזה, גם אם אמרו לי דברים רעים בתגובות, ואני גם קראתי מלא תגובות עליי, וגם אתם, אם אתם מתביישים, אתם יכולים להוציא את האקשן על הטלפון. לא משנה, ככה אמרו לכם, יש אנשים שרוצים להעליב, שאומרים דברים רעים, אבל אותי זה לא מעליב. פשוט תוציאו את כל האנרגיה שלכם, וזה טוב לרקוד, וזה טוב להראות את עצמכם, ואם אתם רוצים להגשים חלום, למשל אני לא רוצה להיות זמרת או רקדנית, אבל אם אתם רוצים להגשים את החלום הזה, תתחילו להתאמן ביוטיוב, ולי הסכימו מכיתה א' או ב' להיות בזה, ואתם גם ראיתם שאני התאמצתי בריקונים של א' וב', וגם עשיתי סרטונים של צחוקים וכיפיות, ויש כאלה שלקחו את הצחוק הזה יותר מדי ברצינות. לא ידעתי שזה כל כך יעצבן אותם, שפעם אחת רקדתי וכזה עשיתי תנועות יפות, שעשיתי עמידת ידיים או משהו, ואז אמרו לי די כבר לעשות ריקודים וזה. יש כאלה שלא אוהבים שהם מראים ריקודים, רק תכנים, ואז מישהו אומר לי בתגובות הוא אומר לי איך הוא אומר זה, אני נכנס ליוטיוב בשביל תוכן, אבל כמעט בכל היוטיוב זה ריקודים ודברים כאלה. אז זה, ואני גם, יש תגובות שהגבתי ברצינות, אמרתי זכותי המלאה, וזה לא בכללות, רק זכותי המלאה, ופשוט זה, וסגרתי את היוטיוב שלי לשנה שנתיים, לא זוכרת כמה, כי פשוט נעלבתי מאז שככה עושים תגובות. אז אם אתם יכולים בבקשה להפסיק עם התגובות הרעות ולנסות קצת לשפר אותו, אני אשמח לזה, וגם בטח הטיקטוקרים האחרים ישמחו לזה. ביי, שבת שלום.